יש לו התפרצות מעט לעט לא יכול להפסיק הפוך עומד את כל השאר נטורף ולא נשאר לבד ונופל ולא קם ומחוקק ונרדם נמרוד אולם מצניעה להתייצב לסדר את הכל כמו שחושב הראש הלב צורח ואומר אני לא יכול לסבול יותר להיות ככה והלך לכולם כל אחד אמר דבר אחר, אבל אבל הוא נשאר נשאר אותו אני טוב לי עם עצמי אבל פתאום נשמע כלפי יום אחד הוא מתעורר אל הקצה